אחרי שנים של ניהול עסקים ושיווק של מוצרים ושירותים, הבנתי משהו מאוד מהותי. הדרך שבה אני מרגישה כשאני משווקת חשובה יותר מכל טכניקה שאני אלמד. ואני רוצה לדבר על הוויה. מה זה בכלל הוויה בשיווק? קודם כל בואו נבין מה זה אומר הוויה, שכולם מדברים עליה. מה זה המושג הזה? זה הבינג שלנו, זה מצב תודעתי. זו הגישה והאנרגיה שאנחנו מביאים לכל פעולה שאנחנו עושים. זה לא מה שאתם עושים, אלא איך שאתם עושים את זה. בשיווק, ההוויה שלכם היא הכוח הנסתר מאחורי כל מילה שאתם כותבים, כל פוסט שאתם מפרסמים, כל שיחת בחירה שאתם מנהלים. תכירו את הרגע הזה. אתם יושבים מול המחשב, צריכים לכתוב פוסט או לשלוח ניוזלטר, והלב שלכם כבר יורד לברכיים. עוד שיווק, עוד דחיפה של מוצרים. והנה בדיוק כאן תמונה הבעיה הגדולה. כשהבנתי שאני צריכה להפסיק לשווק ולהתחיל לספר, הכל השתנה. במקום לדחוף מוצרים באגרסיביות, התחלתי למשוך דרך סיפורים. שיתפתי את הלקוחות שלי בתהליך הבנייה של המוצר, בהתלבטויות, בשמחות קטנות, בהמלצות של לקוחות אחרים. פתאום השיווק הפך להיות הרבה יותר כיף. למה זה משנה את הכל? קודם כל פחות שישות ויותר אנרגיה. פעם הייתי דוחה משימות של שיווק כי הם הרגישו כבדות. היום אני נכנסת להוויה של אני הולכת לספר סיפור מדליק. האנרגיה שלי עולה. אני לא עובדת קשה על שיווק, אני נהנית ממנו. דבר שני, מדחיפה למשיכה. לקוחות מרגישים את ההבדל, וכשמספרים סיפור מתוך מקום אותנטי של שמחה וכיף, נמשכים יותר באופן טבעי. אין יותר גם עבור עצמי את התחושה הדביקה של מחירות כפויות. והדבר השלישי, חיבור רגשי. כשאני בהוויה הנכונה, אני לא רק מוכרת מוצר, אני משפיעה על חיים של מישהו. אני עוזרת לאנשים לעשות משהו שהם לא עשו עד עכשיו. אני עוזרת להם להתאהב בעצמם. זה הרבה יותר משמעותי ממחירה רגילה. ועוד דבר שאנחנו עושים, וכאן יש טעות מאוד גדולה במחקר מתחרים שלנו. גם שם כדאי לאמץ הוויה אחרת. להיכנס לטיק טוק בהוויה של בוא נראה מה הוא עשה שאני לא, או להיכנס בהוויה של איך אני יכולה ללמוד כדי להשתפר, עולם אחר לגמרי. תנחשו איזה גישה משאירה אותי מוטרדת, ואיזה גישה משאירה אותי מאושרת. איך זה עובד בפועל? אני כבר לא שואלת את עצמי איך אני אמכור את זה. אני שואלת את עצמי איזה סיפור אני רוצה לספר היום. המחסומים הפסיכולוגיים פשוט נעלמים כשאני עובדת מתוך הכלילות הזאת ומתוך השמחה. התובנה הכי גדולה שלי אליכם, הטכניקות חשובות, זה ברור, אבל ההוויה שלכם, האנרגיה, הגישה, מצב התודעה, היא זו שקובעת את ההצלחה. כשתפסיקו לעבוד קשה על השיווק ותתחילו ליהנות ממנו, הלקוחות שלכם ירגישו את זה מיד. חמלה עצמית, אמון עצמי, וההחלטה ליהנות מהתהליך, אלה מרכיבים סודיים שהופכים את השיווק ממשימה מתישה לכזו שהיא הופכת להיות מהנה ומשפיעה. מה הניסיון שלכם מלמד אתכם? האם הרגשתם פעם בעבר בהבדל בין שיווק דוחף לשיווק מושך? אני ממש אשמח לשמוע אתכם בתגובות.